שלום לכולם, תודה רבה. כמו שראינו, ספר דברים מחולק לשלושה חלקים, והחלק האחרון עוסק בנושא הברית. פרשיות כי תבוא, ניצבים, וילך האזינו. וראינו כבר בפרשת כי תבוא הרבה בחינות של מושג הברית. פרשת כי תבוא מסיימת במילים ושמרתם את דברי הברית הזאת. אלה דברי הברית. וגם פרשת ניצבים תעסוק בברית, לעוברך בברית השם אלוקיך, אשר השם אלוקיך קוראת לנו היום. וכשהקדוש ברוך הוא ישביע אותנו ויבידי לו השם לרעה, ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה, על אשר עזבו את ברית השם אלוהי אבותם. והברית תמשיך ותלווה אותנו גם בפרשת וילך וגם בפרשת האזינו, עם זוויות שונות, בחינות שונות. נושא גדול מאוד, נושא הברית, יש לו הרבה היבטים, ואנחנו נעסוק היום בעזרת השם באחת מהבריתות שקראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל. הוא קראת איתנו כמה בריתות, ואנחנו נעסוק בעזרת השם היום באחת הבריתות שמופיעות בפרשתנו. בפרק למד בפרשתנו, פרשת ניצבים, פסוק י' נאמר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקיי, לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיים וכולי, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. נחלקו גדולי המפרשים מהי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום. שיטת רש"י, כי המצווה הזאת, הכוונה כל התורה, כל התורה כולה מכונה בשם כללי המצווה. היא מצווה, כל התורה כולה זה מצווה אחת גדולה שהשם ציווה אותנו. אומרת לנו התורה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, שהמצווה הזאת, התורה, היא כבר לא בשמיים. משה הוריד אותה מן השמיים, והנה היא נמצאת כאן, והנה זה קרוב, בוא תלמד תורה, תקיים מצוות. כך שיטת רש"י, אבל הרמב"ן, בפירושו לתורה, מפרש כי המצווה הזאת, מצווה מאוד מסוימת, מצוות התשובה. מכיוון שבפסוקים שלפני כן, בתחילת פרק למד, מופיע ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ומופיע על ישוב השם אלוקיך כי תשמע ותשוב אל השם אלוקיך. אז בסוף פסוק י' כתוב כי תשוב אל השם, פסוק י' א' כי המצווה הזאת. מה המצווה הזאת? שתשוב אל השם. לדעת הרמב"ן זה המקור למצוות עשה מדאורייתא, שנקראת מצוות התשובה. שיטת הרמב"ן על התורה, וגם בפירושו לספר המצוות, במניין המצוות, שפה המקור למצוות עשה לשוב בתשובה. ברמב"ם אין בדיוק מצוות עשה לעשות תשובה. הרמב"ם בספר המצוות לא מונה מצווה כזאת. הוא אומר שיש מצוות וידוי, אבל אין הגדרה כזאת מצוות תשובה. גם בהלכות תשובה הוא לא כותב שיש מצווה לעשות תשובה. הוא אומר כשישוב השער, מי שרוצה לשוב מחיתו צריך להתוודות. המצווה היא מצוות וידוי. בכל אופן, לפי שיטת הרמב"ן, כי המצווה הזאת, מצוות התשובה, אשר אנוכי מצווך היום, שזה הנושא פרשיית התשובה פרק למד, מצווה הזאת היא לא רחוקה. מצוות תשובה לא מסובכת, לא רחוקה, לא בשמיים, למרות שלפעמים נדמה שמצוות תשובה היא מצווה קשה מאוד. לא מעבר לים, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בפיך ובלבבך, עיקר מצוות התשובה בפה. כמו שגם כותב הרמב״ם בהלכות תשובה, שעיקר מצוות התשובה זה וידוי דברים, לדבר. וחוזר על זה שוב פרק א' בהלכות תשובה בכל ההלכות, שעיקר המצווה של תשובה זה הדיבורים. מי שמרבה לדבר ולפרט בוידוי,
זה יותר טוב, זה יותר מעולה. ובמיוחד היום אומר הרמב״ם, אחרי שאין לנו סיר המשתלח, רק הדיבורים. זה עניינה של התשובה. ואנחנו הולכים לקראת ימים שבהם אנחנו בעיקר הולכים לדבר. כמעט לא נעשה כלום חוץ מלדבר. אנחנו נרבה בסליחות, ואנחנו נרבה בתפילות, ובעזרת השם ביום הכיפורים נרבה בוידויים, 10 וידויים. המון תפילות, המון סליחות, המון וידויים, כי עיקרה של תשובה הדיבור. הדיבור של הוידוי, וגם הוידוי של התפילה, כמו שכותב הרמב״ם, שחלק מדרכי התשובה זה להרבות בתפילה. ואנחנו רוצים להבין את זה. בפיך, הפה עושה את הכל. אדם עשה חטאים, אדם צריך לתקן, אדם צריך להשתפר, תעשה. תתמודד, תתקן, צריך לעשות. העיקר זה הדיבורים. העיקר זה האמירה. שיאמר את הדברים בפיך. קרוב אליך הדבר מאוד, זה מאוד פשוט. בפיך. זאת אחת הבריתות הגדולות ביותר שהקדוש ברוך הוא קראת עם ישראל. אחת הבריתות הגדולות ביותר והמדהימות ביותר שהקראת הקדוש ברוך הוא קראת איתנו, וזו ברית הפה. יש כמה בריתות, ואחת מהן הברית של הדיבור. בלשון הגמרא בגיטין, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא בשביל דברים שבעל פה. ברית קראת השם איתנו, ברית חוק יסוד, חוק על, עיקרון שמעל כולם, ברית, ברית קודש, שהפה שלנו, המילה הישראלית, הכל תלוי בה. הכל תלוי בפה. ואנחנו צריכים להקל את זה ולהבין את עוצמת הברית. את עוצמת החוק הענק הזה, שרק מופנה אלינו. זה חוק שרק כלפינו. מה כוחנו בפינו? הכוח שלנו, של עם ישראל, בפה. אל תראי תולעת יעקב, מה תולעת זו? אין כוחה אלא בפיה. אף ישראל, אין כוחם אלא בפיהם, הכל, כל יעקב. הכוח שלנו זה בפה. כשהוא מתגייר. לא, רק אם הוא עושה. רק במעשים. הוא צריך לעשות מעשים. וכוחם של ישראל בדיבור. נכון. זה מדהים. ואנחנו רואים שהכוח של ישראל בדיבור הוא כל כך עמוק, כל כך יסודי, שאנחנו מוצאים הרבה מקורות שבזה הכל תלוי. תפילתם של ישראל. תפילת ישראל מחוללת מהפכות. דיבוריהם של ישראל. זאת ברית. אנחנו רוצים להבין קצת יותר את ההקשר כאן. למה בנושא התשובה, במיוחד, בפיך? למה בנושא, מה המשמעות של הברית הזאת, בעיקר בנושא התשובה? כי זה, אנחנו הולכים לקראת הימים האלו, ימים של הרבה מאוד דיבורים, שעות ארוכות של תפילות וסליחות ווידויים, הרבה מאוד, זה מה שאנחנו לעשות. מטרת התשובה, עניינה של תשובה, זה להיברא מחדש. כמו שכותב הרמב״ם, הלכות תשובה, שהבעל תשובה הוא אדם שנברא מחדש. איני אותו אדם. בריאה חדשה באה לכאן. איך בוראים? כי מטרת התשובה, כותב הרב קוק, בריאת התשובה זה ליצור חיים חדשים. הוויית חיים חדשה. איני אותו אדם.
כשאנחנו הולכים למעשה בראשית, ולא לחינם ימי התשובה הם ימי הבריאה, הימים ימי הרת עולם, כשאנחנו הולכים לימים ימי הרת עולם, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. בדבר השם שמיים נעשו, ברוח פיו כל צבאם, ברוך שאמר והיה העולם, ברוך אומר ועושה. למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד? מה היה חסר אם היה כתוב בתורה? והיה עשה אלוהים, והיה הוא עשה, הכל מה צריך לעשות. בראשית, ברא אלוהים, את השמיים ואת הארץ, ויברא את השמיים, ויברא את הארץ, ויברא את החיות, ויברא, לא כתוב ככה. ויאמר אלוהים יאור ויאור, ויאמר אלוהים יקבעו המים וכמה, ויאמר אלוהים, למה כל הסיבוך הזה? הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שהדרך לברוא מציאות חדשה זה בעזרת הדיבור. בעשרה מאמרות נברא העולם. הוא מלמד אותנו פה עיקרון על במעשה בראשית. אנחנו נמצאים בעולם גשמי, עולם חומרי, שבו מה שאנחנו בעיקר רואים בעיניים ובחושים זאת מציאות פיזית שנראה ככה, שכל מה שקורה פה זה הכל שאלה של מה, שינויים מעשיים. השינויים בעולם, ההתפתחויות, התזוזות, הכל זה מעשי. אם אתה עקרת עץ, אז הוא זז, זזת הער, זז, אתה רוצה, הכל פה מעשי. אתה רוצה שיהיה לך עץ, צריך לשתול. אתה רוצה בית, צריך לבנות. בעלי החיים הם כולם פועלים, עושים, וכל התפקוד של העולם הוא הכל מאוד מאוד מעשי. שמש, המים, הרוח, הכל פרקטי. אנחנו מסתכלים על העולם ועלולים להפוך להיות אנשים שמתנים את מרכז המשקל לעולם המעשי, להתרחשות המעשית. זה הופך אותנו להיות אנשים מאוד מאוד חומריים, שהחומר וההתרחשויות החומריות הפיזיות הן העיקר. הנה, זה מה שחשוב, הוא הזיז את ההר, הוא רוצה לזה, הכל זה פיזי. מה שפועל פיזית בעולם זה הפעילות, זה מה שקורה כאן. מי שרוצה להיות משפיע, מי שרוצה לעצב, ליצור, להיות רלוונטי בעולם, תעשה. תראה, הכל פה מעשי בעולם. הכל פה זה כוחות, זה אנרגיות מעשיות, זה כוחות חומריים. התפיסה הזאת של המציאות, תפיסה שיכולה להיות מדעית, או פרגמטית, היא תפיסה שהופכת את האדם להיות אדם שמוכן, בוחן את עצמו, ובוחן את המציאות בעיניים מאוד פיזיות, מאוד מעשיות. זה הכל, זה העולם. והאדם נמדד, מודד את עצמו לפי מעשי ידיו. הידיים, זה נקרא ידי עשיו. ידי עשיו זה אמירה שהעיקר זה הידיים. תסתכל מסביב, תצא לשדה, תראה, העיקר זה הידיים, העיקר זה מי שעושה. וזה גוף הגורם את כל החטאים. כל החטאים של האדם, כל הירידות הרוחניות של האדם, הם בגלל זה. כי האדם נותן את משקל לכובד העיקרי לידיים, למעשה, למציאות החומרית, הפיזית. זה העיקר. זה מה שקובע. אז מי שיותר חזק, מי שיותר אמצעי מעשים, אז הוא העיקר, הוא פועל בעולם. הוא המשמעותי, זה העולם. האדם מעריץ את הכוחות המעשיים. איך התחילה עבודה זרה? אדם השתחווה לכוחות המעשיים, השתחווה לשמש, השתחווה למים, השתחווה להרים, השתחווה לעץ. תראה, הוא פועל.
הוא עושה, יש לך חבל לאש, יהיו עובדים לאש. האש פועלת. הערצה למציאות החומרית, הערצה לפני למלך, או למי שמסוגל לעשות, הכל מעשי. זה ההידרדרות של האנושות. אנחנו קוראים את מעשה בראשית, והקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני לא עשיתי, אני דיברתי. דיבור, הדיבור יצר את העולם. הדיבור זה רוח פיו. זה רוח. מה זה דיבור? זה רוח. זה מילים. זה כלום, זה אוויר. לא. הכוונות, הרגשות, המחשבות, הדיבור שמביע את העולם הרוחני, הוא חולל את המציאות. אמר והיה. מה שברא את העולם ומה שבורא את העולם, זה הרוח. מחשבותיו, כוונותיו, רצונו של ריבונו של עולם, דיבוריו של מקום, הם הפועלים. הם פעלו ופועלים. אנחנו עם ישראל קיבלנו במתנה מהקדוש ברוך הוא את כוח הדיבור. זאת הברית האדירה שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו. אחת הבריתות הגדולות. ועשים דבריי בפיך לנטוע שמיים ולסעוד ארץ. הקדוש ברוך הוא לקח את כוח הפה שלו, אורחי אשר עליך ודבריי ששמתי בפיך. לא ימושו. לקח את הדיבור שלו ונטע בתוכנו ברית קודש, שלנו יש את הכוח הזה האלוהי לפעול במציאות, בפנים ובחוץ, כלפי הנשמה וכלפי העולם באומר פינו. זה פלא של עם ישראל, ברית של עם ישראל. ברית הפה. כשאנחנו עושים תשובה, זה עיקר התשובה. עיקר התשובה זה להבין שהעיקר זה הדיבור, שהעיקר זה הרוח. ימי התשובה, ימי בריאה, ימים שאנחנו כאילו לא עושים כלום. איך נוצר המציאות? איך נוצרות האנושות? מה עושה את המהפכה? המילים, הכוונות, הרגשות, האומר פינו, קריאת שופר. זה מה שמחולל את העולם, זה מה שעושה את המהפכה האישית והעולמית. זאת עיקר התשובה. עיקר מה שמושיע את האנושות, את עם ישראל, מהירידה הרוחנית של ידי עשיו, זה הכל יעקב. ולכן דווקא בפיך. תבין שהעיקר זה הרוח. זה הברית שקראת השם איתנו. וזה עיקר התשובה, כשאדם מבין מה הכוחה של המילה שלו, תסתכל, אמרת והכל השתנה. התוודת וזהו, אדם חדש בא לכאן. הכל נהפך, הכל התהפך. איך? תראה מה כוח הדיבור, תראה מה כוח הכוונה, תראה מה כוחה של הרוח. כוחה של תפילה. הוא אומר בפתיחה לאורות התשובה ש... שמצד אחד קלה שבקלות התשובה זה, שאיחור תשובה מספיק. אפילו איחור. ומצד שני הוא אומר שהיא לא באה בפועל לידי, זאת אומרת, הוא לא מדבר על דיבור, מדבר או על מחשבות, על איחור או על מעשה. כן, מצד ההיקף שלה. שהיקף ההשפעה של תשובה הוא גדול. אבל עיקר המצווה של תשובה, הגדרת תשובה, זה דיבור. ככה פסק הרמב"ם. שאומנם אנחנו רואים שלתשובה יש היקף השפעה גם על המחשבות וגם על המעשים, אבל הראינה מה עיקר התשובה, מה שעושה את המחולל את מהפכת התשובה, זה המילים. ולכן אומר רמב"ם שככל שאדם מרבה לדבר בדברי תשובה, מצוין, תרבה הרבה, כמה שיותר תרבה בדיבורי תשובה, בווידוי, יותר טוב. כמו שכתוב בספר הושע,
קחו עמכם דברים ושובו אל השם. קחו עמכם דברים. כמה דברו יותר, ככה יותר תשובה. כן. דיבור זה שלב ראשון בתורה. בדיוק. קודם למעשה. בדיוק. זה מה שכתוב כאן. בפיך ראוי לבך לעשותו. הוא העיקר? הוא העיקר. העיקר זה הדיבור. כן, אבל מה שיחולל את השינוי באישיות, זה הדיבור. מהפכת האישיות בדיבור. זאת ברית. ברית פלא, חוק, שהקדוש ברוך הוא חקק בנו בעם ישראל. כן. אני לא שומע. כן, זה מאוד יפה. ככה כותבים בעלי בחוכמה הפנימית, שה... מטרה של הצום זה כדי שנוכל לדבר. כי מה מפריע לנו לדבר? כשאוכלים. כשאדם אוכל, הוא לא יכול לדבר, נכון? אז באמת אנחנו אמורים לדבר כל יום הכיפורים. דברי תורה ותשובה ותפילה ווידוי. וכדי ששום דבר לא יפריע לפה שלנו לעבוד 24 שעות, ולכן אנחנו לא אוכלים. זאת אומרת, אנחנו לא נגד אוכל, אנחנו בעד דיבורים. וצום בגימטריה כל, אותה גימטריה. זאת אומרת שכל מטרת הצום זה בשביל שתוכל להשמיע קול. נכון מאוד. כמה טוב לעשות תענית דיבור. זה שווה המון המון המון. בכלל בחיים, תענית דיבור שווה הרבה יותר מצומות. כי כל מטרת הצום זה הדיבור. כל המטרה של הצום זה המילים. כן. בבקשה. בוודאי. כי 10 וידויים נתוודה בעזרת השם ביום הכיפורים. 10 וידויים ו5 תפילות. ובלילה, אומר השולחן ערוך, שבליל יום הכיפורים צריך להמשיך כל הזמן לשיר שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא כל הלילה. כמנהג המלאכים. מה המלאכים עושים? אם ביום הכיפורים אנחנו מלאכים, מה עושים מלאכים? שרים להשם, כל המשמרות. משמרת ראשונה, שנייה, שלישית, כל הזמן... שרים לקדוש ברוך הוא, ולכן צריך אומר השולחן ערוך, בליל יום הכיפורים, כל הלילה לשיר להשם, ולשבח אותו. למה זה לא מבוטא בהלכה, שאומרים הפוך שדווקא... שולחן ערוך. לא, שאומרים שאם אדם יכול או לצום או להתפלל, עדיף שהוא יצום ויהיה במיטה ולא יצליח להתפלל, מאשר שהוא יתפלל. כי ודאי שהמטרה היא לעצור, יש פה אומרת עצירה, עצום עוצר, הוא מטלטל. אבל מה... מה הטלטול הזה? מה עניינו? תדבר. ולכן ודאי שאדם חייב להתוודות, לפחות פעם אחת ביום, יש מצוות עשה, ביום הכיפורים, להתוודות בפה. נכון. אבל יכל הקדוש ברוך הוא לעצור אותנו בדרכים אחרות. כי לא כתוב בתורה לא לאכול, כתוב בתורה תענו את נפשתכם. היינו יכולים במסורת, בתורה שבעל פה, בהלכה משה מסיני, מה זה תענו את נפשתכם? אולי לא לישון. אולי להיכנס למקווה רותח, אולי לקפוץ על שלג כפול. לא יודע, יש כל מיני עינויים נפשתם, שיש כל מיני דרכים לענות את עצמם. אבל התורה שבעל פה לימדה אותנו שהכל מכוון אל הפה. שזה העיקר העינוי ביום הכיפורים, הפה. כלומר, להרבות בדיבור. כמה שיותר. מרבים בסליחות ובתחנונים, וגם מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, בימים הקרובים כולנו. ראש שנה, תפילות מאוד ארוכות. תפילת מוסף של ראש שנה, תפילה הכי ארוכה בשנה. בואו נדבר, הפסוקים, עוד הפסוקים, למה, מה? כי זה העיקר. ככה היה מרת עולם, ככה משנים את המציאות, וזה בעצם מהפכת התשובה. מהפכת התשובה זה להבין שהרוח העיקר. כל הטעויות, כל החטאים בחיים, זה בגלל שאנחנו נותנים משקל יתר לעולם המעשי. שהידיים ידי עשיו. וכל התשובה זה להבין כמה העיקר זה הרוח, כמה העיקר זה הכל יעקב. בעולה טריה, הרב קוק כך מסביר את הפסוק, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, השם צורי וגואלי, בתהילים יוטט, יהיו לרצון אמרי פי, אומר הרב, הרי לאדם יש נשמה, חלק אלוקא ממעל,
בנשמה הזאת בת המלך כלואה, נמצאת בבית האסורים. נשמה שלנו, אנחנו רחמים עליה כל כך, היא נמצאת ככה, והיא בת המלך שלנו, הנסיכה שנמצאת בבית הכלא, ורוצה לצאת לאור. איך משחררים את הנשמה מבית הכלא? שואל הרב קוק. איך מוציאים אותה לאור? איך מוצאים את מהפכה בחיים? נתן על הקדוש ברוך הוא ברית, אומר הברית, הקדוש ברוך הוא קראת איתנו, עם רייפי. זה גואלי. גאולת הנשמה, אדם שרוצה לגאול את נשמתו, שהיא תהיה מרכזית בחיים, בפה. וזה הפה המיוחד של ישראל. השם שפתי תפתח. הפה שלנו הוא פה פועל, פה משנה, פה יוצר. ורק שלנו, רק של עם ישראל. ברית קרותה לשפתיים. ברית קרותה לשפתיים של עם ישראל, שהיא, הפה שלנו משנה את הכל. לכן אנחנו נעסוק הרבה בנושא הדיבור. בערבו שאנחנו נעשה תשובה על דיבור לא תקין שלנו, נעשה תרת נדרים. אולי טעינו בפה שלנו ככל יוצא מפיו יעשה, כי אנחנו הולכים עכשיו לעשות, לפעול בפה. ובתחילת יום הכיפורים, איך מתחיל היום הקדוש? כל הציבור מתכנס, כל נדרי. שאולי בפה שלנו טעינו משהו, זה דאסרנה, דאתינה, ללקות, זה הפה שלנו, טוב, טוב. כי העיקר זה הולך להיות הפה עכשיו. הכל זה בדיבור שלנו. עזרת השם גם בסוכות, המטרה זה הדיבורים. אנחנו הולכים להגיד הלל ואושנות. הרבה. היום האחרון שלו, יום של סוכות, אושנה רבה. אושנה רבה, הרבה. הרבה, שבע, עוד ועוד כמה שיותר. אנחנו נשאר עם הערבה, שהיא כנגד הפה. זה העיקר. וערב נא השם אלוקינו דברי תורתך בשמו. גם מפרשת וילך, פרשת וילך גם היא עוסקת בסוגיה של הברית, ובסוף הפרשה, שנקרא גם אותה בעזרת השם, פרק למד א', פסוק ט' ז', אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תראה, אנחנו, יהיו ימים קשים, אתה עוזב את עם ישראל, אני יודע, אני חושש מאוד שעם ישראל הולך להפר את הברית, הפר את בריתי אשר קראתי איתו. והוא הולך לישראל, הוא יידרדר למצבים נוראים, הם יצאו רעות רבות וצרות. והסתר הסתיר פניי ביומו. עם ישראל יהיו, אחת ושרם יכול להגיע למצבים נידחים והסתר פנים. אז מה יציל את עם ישראל ברגעים הכי קשים? מה יושיע את עם ישראל? מה יהיה קצה החוט שיחולל את מהפכת הישועה? סוף פרשת וילך. ועתה, כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם. תשים להם את השירה בתוך הפה. למה? כי תמצאנו תוראות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו. השירה תציל אותו. למה? כי לא תשכח מפי זרעו. תכניס להם את זה לפה. זה יציל אותם, הפה יציל אותם. דברי השירה הזאת יושיעו את ישראל. כי הדיבור זה הברית האדירה שהשם קראת איתנו, שבעומר פינו הנשמה יוצאת לאור. מהפכת התשובה מתחוללת. האדם, הכל משתנה, הכל יכול להשתנות. האדם, העולם, העולם, הכל נברא. כי השם ברא העולם בדיבור והוא נתן לנו את כוח הדיבור. רק לנו. זאת ברית נצח. ברית עולם. רק לנו. רוחי אשר עליך, ודבריי ששמתי בפיך לא ימושו. זה ברית מפיך, מזרעך, מזרע זרעך עד עולם, ואני זאת
בריתי אותם, אמר השם. זה ברית. מה הברית? וראש אותם בפיך עולה המושו. זה יהיה לנצח. זה סוג של ברית. זה אחת הבריתות הגדולות ביותר שהשם קראת איתנו, אומר ישעיהו, לנצח נצחים. אני זאת בריתי אותם. ודרכו של השב, אומר הרמב״ם, מדרכי השב להתפלל ולהיות זועק אל השם. מי שמאמין בכוח הפה יודע שלפעמים צריך שהפה יהיה פה גדול, ארחב פיך ומלאו, וצריך בשביל לחולל שינויים גדולים באישיות צריכים להיות כולנו שם בתוך הפה. לפעמים לא מספיק להתפלל, צריך לזעוק. ודרכי תשובה, אומר הרמב״ם, זועקים. כמו שכל מסכת תענית רואים שזועקים. אז לא רק מתפללים ולא רק שווים, זועקים, דרכך דרכה של השווים. כי זה זעקה, זה פה שמטלטל את כל האישיות. כל השופר, זה זעקה. זה לא זעקה סתם, זה אמונה אדירה שבכוחה של הצעקה לחולל מהפכה. כותב הרב קוק באורות הקודש חלק ג', כוח צעקת הפה. שמצבים קיצון שאדם רוצה לחולל תשובה בקרבו הוא צעקה. כוחה של הצעקה, צעק ליבם אל השם, צעקו והשם שמע, מכל צרותם שיצילם. קרוב השם. וזה אחד מהפעילים של ימי התשובה, שאנחנו צועקים. הושענא, זה גם צועקים. בהושענות כתוב, שואגים הושענא. והכהן הגדול, כשהיה אומר את השם המפורש, היה נשמע קולו, שהוא אומר, אנא השם, היה נשמע קולו עד יריחו. צועק. אנחנו אומרים בסליחות. על הכהן הגדול, מי שמע אותו צועק, ברשם, אנא השם, צועק, את צועק, אנא השם. כל העולם היה שומע את הקול של הכהן הגדול. עד יריחו שומעים את הקול שלו. צועק, אנא השם, שואג. כי הצעקה והשאגה של ישראל מחוללת שינוי בנפשות. הרתם הוא לא אותו אדם. יש זמנים שאנחנו מדברים בשקט, ויש זמנים שצריך לברוא עולם, צריך לעשות מהפכה, וכוחם של ישראל בפיהם. צריך להתחנן וצריך לצעוק. לא כי השם לא שומע, לא כי אנחנו עצבנים, אלא כי אנחנו צריכים להיכנס לתוך הדיבור. אנחנו והדיבור הופכים להיות ישות אחת. צעקה, זעקה, היא מרכזת את האדם כולו בתוך המילה. מי יעלה לנו השמיימה? ראשי תיבות אומר בעל הטור היא מילה. גם מילה, ברית מילת הגוף, וגם ברית מילה, מילה. המילה שלנו זה גם ברית מילת הפה, שאנחנו אומרים מוציאים מילים מהפה, זה גם נקרא ברית מילה. זאת אומרת, ברית על המילים שלנו, מה שאנחנו ממללים. מי יעלה לנו השמיימה? ראשי תיבות מילה, סופי תיבות, יוד כבב, כי מי יעלה לנו השמיים? אתה רוצה להגיע לשמיים? יוד כבב, כי השם המפורש. מהפכת התשובה, הכל שם השם, הכל במילים. זאת המצווה שאנחנו הולכים לצווך היום. וכוח הדיבור שלנו יפעל, יעשה. קרוב אליך הדבר מאוד. כמה כוח יש לעם ישראל? זאת ברית גדולה מאוד שהשם קראת איתנו. צריך הרבה הרבה ללמוד על הברית הזאת, לעיין בה, לברר אותה. הברית קודש של עם ישראל, ברית הפה. ברית הפה, ברית השירה. עד שמחת תורה, בעזרת השם, גם בשמחת תורה אנחנו נלך בעזרת השם, אנחנו נשיר הרבה ונדבר הרבה, ורוב חודש תשרי יעבור אלינו בעיקר בהרבה הרבה מילים.
המון המון שעות גדולות של דיבור. וכמה שיותר ארוך, כמה יותר שעות יותר טוב. לא לחסוך בשעות. זה לא הזמן, זה עכשיו צריך להאריך. להאריך במילים, להאריך בדיבורים. שעות ושעות. מי שנגמר כלו תפילה, יש תהילים, זה שעות, זה הכל, הרבה הרבה. זה עומר פינו. יש לי חבר טוב שהוא גדל בחסידות ויז'ניץ. הוא לא חסיד ממש, אבל ככה הוא, כל הילדות שלו עברה בחסידות ויז'ניץ. אז הוא אמר לי שבלילה הראשון של הסליחות, אז במוצאי שבת, בחצות הלילה, אז כל העולם מגיע, אז המוני אנשים מגיעים לבית מדרש שם, המוני אנשים. הוא אומר, אי אפשר לתאר. הרי איך מתחילים סליחות? באשרי שבטיך. חצי שעה. רק אומרים אשרי שבטיך חצי שעה. חצי שעה, שעה. ככה כל הסליחות. שעות, שעות, שעות. שמחת תורה גם, שעות. זה הכוח שלה. צריך להאמין בזה. כוח של הדיבור של ישראל. להאריך בתפילה, להאריך בוידועים, להאריך באמירה, ולא לפנות את הפה שלנו לשום דבר אחר. הפה שלנו ייצור, יפעל. פה התשובה, יפעל את הנפש, יפעל את הנשמה, יפעל את העולם. הכל, כל יעקב. שהכל, כל יעקב, אין הידיים ידי עשר. כן. האם זה משהו שלתקופה הזאת ספציפית, או שכל השנה? כל השנה, אבל עכשיו הרת עולם. איך השם בורא עולם? אבל לפן שכאילו נגיד את הממשל, הגענו לארץ, אז יש עניין מעשי, גם יותר מזה, בקלות היה יותר, אין לך הרבה איך לפעול. באמת הגענו לארץ כדי לדבר. זו הסיבה העיקרית שבאנו לארץ כדי לדבר, סוף סוף. כי לא נתנו לנו לדבר בחוץ לארץ, שתמו לנו את הפה. ובאנו לכאן, הרב קוק כותב באורות, לשמה הגענו לארץ בשביל לדבר, יש לנו המון מה להגיד. כי לא יכולנו להתנבא למשל בחוץ לארץ. ולא נתנו לנו, אנחנו לא אפשרנו, צריכים לנו, יש לנו הרבה מה להגיד. זה שיש דברים מעשיים זה רק בשביל שיהיה תשתית, אבל בשבנו לפה בשביל לדבר. גם לפה לומר את האמירה שלנו, הרבה הרבה צריך לומר, כן. לא אמרנו בלי מעשים, אבל העיקר זה הדיבור. המעשים זה בשביל הדיבור. המעשים זה בשביל הדיבור, כי הדיבור הוא העיקר. הגמרא אומרת, אם אדם יש לו אפשרות או לקיים מצווה או לדבר דברי תורה, מה עדיף? דברי תורה, פשוט. אין ארוך יותר. לא, מילה על עצמו. כי זה שיא ההשפעה, שיא הדבקות בהשם. הדבקות הכי גדולה בקדוש ברוך הוא זה בדיבור. ישקל עם אישי כותפים. אין דבקות יותר גדולה בקדוש ברוך הוא מאשר בפה. מה נתניה אומר? אין בכלל אישר להשוות בין מצווה לדברי תורה, אין אישר להשוות. גם תפילה זה שייך איכשהו לעולם הזה, של הדיבור. אין מה להשוות. זה העיקר, זה הדיבורים. זה עיקר התשובה שלנו, להבין מה זה כוחה של המילה. זה התשובה הכי חשובה. זה עיקר מה שמרומם אותנו וינקה אותנו מכל ידי עשיו. מכל ידי עשיו שידיין משפיעים עלינו, זה ההבנה מה שזה העיקר, הכל יעקב. תעלו מעלה מעלה, הקדוש ברוך הוא יאיר דרככם, משמח לבכם, תגדלו לתפארת, תהיו תלמידי חכמים גדולים בעזרת השם, תקדשו שם שמיים.